שלום וברכה מורי ורבותיי, מה קראנו בפרשת בשלח? עם ישראל מגיעים לפני ים סוף, לפניהם ים שוצף וגואש, מאחריהם המצרים שרוצים להרוג אותם, למינם ולשמאלם מדבר המלא בנחשים ועקרבים. עם ישראל אומר, משה, מה יהיה? משה צועק לקדוש ברוך הוא, אלוקים, מה יהיה? אומר האלוקים למשה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. תגיד לעם ישראל להיכנס לתוך הים. עם ישראל אומרים, משה? תגיד, מה קורה לך? האם לעת זקנתך חלילה וחס נסתרה עליך בינתך? מה זאת אומרת נקפוץ למים? אם נקפוץ למים נומת. אומר להם משה, דעו לכם, שאם אלוקים אומר לקפוץ למים, כנראה שמי שיקפוץ למים לא ימות. ואכן עם ישראל קופצים למים, ואז קורה הדבר המוזר שקרה פעם הראשונה בהיסטוריה. הים נפתח לרווחה, ועם ישראל עוברים בו בתוך הים בחרבה כלשון הפסוק. אומר לך אלוקים, לפעמים אתה חושב שאין פתרון למצב שלך, או לפעמים אתה חושב שאתה יודע מה הפתרון הטוב ביותר, ואתה בא ומציע לי, ריבונו של עולם, תהרוג את המצרים שמאחור, תפנה לי דרך מימין או דרך משמאל, ואני האלוקים יודע שישנה דרך טובה הרבה יותר, פשוט ניתן להפוך את הים למדבר. למה אתה מציע לי מה לעשות בחיים שלך? האם אתה חכם יותר ממני? האם אתה בעל ניסיון יותר ממני? או שאולי יש בידך אפשרויות שאין לי? לא מתפללים לאלוקים עם עצות מה אנחנו רוצים שיהיה במהלך החיים שלנו. מתפללים ואומרים לו, אלוקים, תבחר אתה את הפתרון הטוב ביותר, ואותו תעניק לנו באהבה. ושם תמונה ההצלחה של כולנו. מתפללים, זועקים להשם יתברך, לא מציעים לו הצעות, ומקבלים את העצות שלו באהבה, וזוכים אך ורק להצלחה ולניצחון. ברוכים תהיו.